טוב חברים, בסרטון של היום אני אראה לכם איך לשפר את ה-FPS ולגרום למחשב שלכם להיות הרבה יותר מהר. ולפני שנתחיל אני אשמח שתשימו לייק וסאב לסרטון, כי אני במטרה להגיע ל-50 סאבים. אז בואו נתחיל בדבר הראשון, שזה הדיליי. כמו שאתם רואים, זה כל הדברים האלה, זה הגודל מסך שאתם רוצים שזה יהיה. אני מאוד מעדיף את זה, זה בעיקרון כמעט בכל מסך. אם אתם במסך המחשב, אז צריך להיות על 1920 על 1080. זה בעיקרון, אז אני ממליץ לשים את זה על האמצע, ופה זה. אם אתם תעשו את זה על on, תסתכלו, זה פשוט יעשה לכם, כמו שאתם רואים, 60 FPS. עכשיו אני אעשה כזה, משהו כזה שאתם תראו את זה, 60 FPS. אתם רואים שם 60 FPS. וזה מה שכאילו יהרוס לכם את זה, וההגדרה הזאת לשחקני סוני, אי אפשר להעביר אותה. אז אתם תשימו את זה על אוף, כי אתם שחקני מחשב, ואתם רואים אני על 250 FPS. כמו שאתם רואים, זה פה הפריים, הדבר הזה, זה כאילו הכמות מוגבלות שאתם יכולים לשים. אז כאילו נגיד אתם יכולים לשים את זה על 200 FPS, נגיד הנה תסתכלו 200 FPS, אתם רואים שזה נתקע כזה, כאילו שזה על בדיוק 200 FPS. אז תעשו עוד פעם ותעשו אחד למעלה, אוקיי? אחד למעלה, סבבה? ככה שאתם כאילו תוכלו להגיע לכמעט מקס שלכם. פה זה איך שלא אומרים את זה, סבבה? זה קצת יראה לכם את המשחק מוזר, אבל זה שווה את זה. זה מוריד לכם את הדיליי ברמות קיצוניות כאילו. אז תעשו את זה. ואת הגרפיטי זה אתם בוחרים בעיקרון. זה כאילו אני לא יכול, אם אתם רוצים תעתיקו את שלי, אבל אתם לא חייבים, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, את הערך של הנשק שלכם יראה וזה, אז זה כבר בחירה שלכם. טוב, עכשיו אנחנו הגענו לפה, ואת זה אני ממליץ לכם ממש לשים את זה על 100. תשימו את זה על 100, כאילו 100 זה יעשה לכם את זה יותר טוב. תסתכלו נגיד אצלי, אני על 80 פינג, וזה כאילו, זה ירד לכם איזה משחק, בגלל שאני בונה כאילו זה מעלה לי זה, אבל בכללי, אם אתם רוצים שהמשחק שלכם יראה טוב, תשימו את זה על הדבר הזה. זה הופך את, כאילו, תסתכלו אם נגיד אני עכשיו אשים את זה על 26, המשחק פיקסלים, כאילו, משחק השקעה פיקסלים. יכול להיות שזה קצת יוריד לכם את הפינג, אבל זה לא שווה את זה לדעתי. כאילו, לא. אוקיי, בואו נעשה את זה על 100. אוקיי, זה, תסירו את זה כאן. אם אתם תשימו את זה על האפיק, זה ייקח לכם מלא FPS. פשוט תעשו את זה ככה, וכאן את זה, אם אתם רוצים שתראו את ה-FPS, נגיד עכשיו אתם לא תראו אצלי את ה-FPS במסך, ועכשיו אתם כן רואים את ה-FPS, כאילו זה הגדרה מה שזה אומר בעיקרון, כן? אז מקווים שנהנתם מהסרטון, ואם עזרתי לכם תפרגנו בסאב ובלייק, ויאללה ביי.